שלום ובוקר טוב, ברוכים הנמצאים. אני שמח שהצטרפתם לחוליה נוספת בשרשרת אזור הגאונות. אני דוקטור יורם גלי, ואני היום עם חברה ועמיתה אראלה שפי. אני שמח אהלן. לארח אותך. היי אראלה. תודה על ההזדמנות, אה, צריכה להיות כאן. בכיף. אז זהו, אני מיד אציג אותי ואותך וניכנס לנושא. אני בעיסוקי יועץ לפיתוח ארגוני, אני מאמן, חוקר, כותב, מרצה. אני מומחה לשלושה דברים: אזור הגאונות, שזה גם נושא השרשרת שלנו, להתנהגות צוותית ולגישה ממוקדת פתרון. בעיסוקי אני מפתח יכולות אישיות וצוותיות, ואני מחברו של הספר אפקט הצוות. ונמצאת איתנו אראלה. אראלה היא קודם כל חוקרת תודעה. היא יזמית, מפתחת שיטות טיפול והתפתחות אישית. אני מכיר אותה עוד בעבודתנו המשותפת כיועצת ארגונית, שיהיה מעניין לדעת אחר כך על הדרך שעשית. ואראלה הביאה לארץ את Access Consciousness, שזה גישה לתודעה, ויצרה קהילה שלמה בנושא. אראלה, זאת הזדמנות לדבר בגובה העיניים. תודה שאת כאן. ומה זה בעצם תרפיית שדה? תרפית השדה. תרפית השדה הקוונטי, שזה נשמע אולי נורא נורא גדול, אבל בעצם דווקא בזכות המהלך המקצועי שלי שהיה מאוד קונסרבטיבי, לימודי עבודה סוציאלית, מנהל עסקים, בריאות הוליסטית ואומנויות מאוד מודולרי, קלטתי שהמרכיב האנרגטי חסר. זה לא היה משהו שקמתי בבוקר ואמרתי בואו ניצור עכשיו גישה שנקראת תרפיית השדה. אחרי אין ספור, כלומר אלפי שעות בקליניקה ולימודי תודעה, התחלתי לקבל בעצמי כמו אינפורמציות שהן לא נאמרות בחדר, או שהן יאמרו עוד כמה דקות, ואני קולטת אותם לפני שהדבר עולה. עכשיו, בתור חוקרת אינטואיציה באקדמיה, אמרתי, אוקיי, זה קשור לאינטואיציה, אבל אינטואיציה קשורה גם לניסיון, לאינסטינקטים, למה שהגוף יודע, והאינפורמציה שקשורה לאדם שיושב מולי, אין לי בתוך הסיסטם איזשהו בסיס להכיר אותה. וככל שהמקרים האלה גברו בקליניקה, הבנתי שזה לא קשור אליי אישית, ויש מקום להניח את זה בשדה הטיפולי, אימוני, ייעוצי, שבעצם מניח את הדבר הכי הכי בסיסי, שכולנו יצורים חשמליים. אנחנו סוג של בטריות מהלכות, פשוט פלוס מינוס, קרה משהו טוב, זה גם בצד הפלוס חיובי, שלילי, נעים כמו, סליחה, עכברים מדושנים או מחפשי תגמול על איזשהו ציר בין הכתבים, ובראש ובראשונה אנחנו מופעלים על ידי מערכת העצבים. עכשיו, יש המון תפיסות, יש המון גישות יוצאות מן הכלל, אבל כל אחד בודקת איזשהו פן אחד, זה יכול להיות פן הקוגניטיבי, זה יכול להיות מיינדפולנס, זה יכול להיות פסיכולוגיה טרנסצנדנטלית, ההיבט הנשמתי. ניסיתי להבין מה בסופו של דבר משפיע על המרחק ביני לבינך, ממש כמו שאנחנו יושבים כאן בזום, או ביני לבין הנועץ או המטופל, מה יש בשדה המשותף. אם אני יצור חשמלי והוא יצור חשמלי, יש גם משהו עם ההתבוננות היותר מעמיקה, זה נקרא חוק ההתאבכות. התדר שאני אהיה בשיחה והתדר של האדם שמולי, כשהם נפגשים, ששניהם התדרים הם במתאם מאוד מאוד דומים, יהיה כמו מפץ גדול, תהיה עלייה והרחבה של השדה המשותף. ואז התחלתי לקלוט שבעצם אינפורמציה שאני מקבלת, שאני יושבת עם מנהלת והיא מספרת לי על קושי שיש לה ברמה הבין אישית, ואנחנו עושים איזשהו תהליך שקשור לגוף,
ואז פתאום עולה תמונה בכלל מזמן אחר, אפשר להגיד בגלגול אחר, לטובת יופי, מאזיננו שלא מצוין, נבהלים מזה. מצוין, אראלה, אז אני כן. רק אכנס בנקודה הזאת ואני אגיד, זה חלק מההמחשה של אה, מה שאת מביאה היום, ומההמשך אני אשאל אותך באיזה אופן תודעת בשדה הקוונטי קשור לאזור הגאונות, אבל זה יהיה בחלק בהמשך. אני סקרן לדעת, תוך כדי שאת מציגה את המושגים, כן. אה, לאיזה תחום לשייך את זה? כאילו, את מדברת בשפה שאת רובה אני יכול להבין, ואני אומר, רגע, זה פסיכולוגיה, זה מדעי התנהגות, זה ענף אחר, לאן נחבר את זה? שאלה מעולה, כי יש לנו נטייה לקטלג דברים, לעשות לנו סדר בראש. נכון. בעצם המוח שלנו, התודעה שלנו, היא לא עובדת בצורה לינארית או קטגורית. הכל עובד בו זמנית, זה נקרא, כשכתבתי את המאסטר הראשון שלי על טאואיזם, זה פשוט חוכמת הכאוס. הדברים הם משולבים זה בזה. כשאתה פוגש את האדם, וזה התחיל לצרום לי באמת בייעוץ ארגוני, אתה לא פוגש רק את המנהל שבו. אתה פוגש את ההורה, לכן אי אפשר לקטלג את זה, באותה מידה הוא מנהל כמו שהוא חובב בישול ויין, כלומר, מה אפשרי כשנראה את האנשים כמרקם שלם, שנראה את העשייה שלנו, פחות לפי הגדרה, אלא יותר על פי התנועה. לכן אני קוראת לאנשי המקצוע החדשים generators, מחוללים, כן? נכון. אז אחרי כמה שנים ראיתי את ה-G בצ'אט GPT, סליחה, שממש אנחנו מחוללים, ממש כמו מחולל החמצן, אנחנו נושמים את אותו אוויר שנמצא בשדה המשותף בחדר, בחדר הייעוץ או האימון, וזה מה שמתחיל להפעיל את התנועה, והיא לאו דווקא מקוטלגת, אפשר להשתמש בה בכל אינטראקציה בין אישית, החל ממחירות, דרך ניהול, טיפול, יחסים מורים ילדים, אנחנו שדות אנרגטיים מהלכים מעולה. אז שבסופו של דבר הם יוצרים את החיבור. אם ההשפעה היא אנרגטית, אוקיי? ואני משפיע במובנים האלה איך? בשיחה, במבט, במגע? האם זה למשל קשור לטיפול במגע, או שזה משהו אחר? איך האנרגיה עוברת? איך כן, יש... זו שאלה מעולה, כי באמת אנרגיה נמצאת בכל דבר. המורה שלי באקסס אמר, גם בקקי של כלב יש תודעה, אנרגיה בלתי רגילה שיצרו את זה, כל דבר הוא אנרגטי. וכדי באמת להיות בסטייט אוף מיינד שאני והאדם מולי נמצאים באותו level אנרגטי, כדי ליצור את החיבור הזה של ההתהפכות הבונה, שהמרחק בינינו יוצר משהו נוסף, קודם כל הנוכחות שלי במרחב הטיפולי צריכה להיות בגדר של אין אני, של no mind, אין תפיסה, אין תיאוריה, אין מה שצריך, זה נוכחות של 100%, זה גם מעבר להקשבה, כי היא לא תמונה באוזניים, זה נוכחות אנרגטית קולטת, ואני הבנתי עם הזמן שככל שאני פחות חושבת, ככה אנשים גם שלומדים אצלי הופכים להיות יותר חכמים, אז במובן הנה, של אז קולטים. בחלק הזה אני רוצה להגיד כבר משהו שאני לוקח וקולט, זה, אבל אלה מילים שלי, את יודעת, כאילו, אתה רוצה להיות במקום הזה? be present, תהיה נוכח. עצם הנוכחות, ואז זה לא משנה אם אני קולט את זה במילים, בתחושות, או אפילו בצורה אחרת שאני לא יודע להסביר אותה, אבל להיות קשוב, לצורך העניין, לאנרגיה, למה אני קולט, כשאני נמצא, איפה שאני נמצא, יכול להיות פתח מצוין לזה. נכון, ויחד עם זאת אני מסתייגת ואומרת שמילים הן כבר יוצרות הטיה. כשאנחנו אומרים נוכח, כל אחד ייקח את זה למקום שלו, ויגיד, בטח, נוכח, מיינדפולנס, נוכחות, מילה מאוד שגורה. זו אפילו נוכחות עירומה. אני יכולה להשתמש בדוגמה כבר עכשיו, או שאולי בהמשך, כדי
להמחיש רק בדיעבד מה הייתה הנוכחות. כי הנוכחות נמדדת על ידי כמו התוצאות שלה. מעולה. מה שקראתי נוכחות פעם זה לא מה שאני קוראת נוכחות היום. מעולה. אז לפני הדוגמה, שזה מצוין, אני רוצה לעשות איזשהו חיבור, גם אם זה חיבור ביניים, לשרשרת. אוקיי. השרשרת זו שרשרת של אזור הגאונות. אני אזכיר שאזור הגאונות מורכב משלושה מרכיבים מרכזיים. זה לעשות את מה שאני הכי אוהב לעשות, ואז בתוך זה יש את האהבה לזה, את הלהט, את הזרימה, את התשוקה. המרכיב השני זה הכרה ביכולות המבריקות והייחודיות שלי. במה אני ממש ממש מאוד טוב, שיש לזה ערך מעבר, גם אם זה לא בא לידי ביטוי קונקרטית בעבודה, ותרומה ונתינה לזולת. מה כל העשייה הזאת על בסיס היכולות המבריקות והייחודיות שלי, נותן ערך לסביבה, תורם לעולם. אז זה ככה כדי להזכיר לאנשים מה זה אזור הגאונות. ובאומרי זאת, אני אומר, איזה זיקה את יכולה לראות בין התודעה הקוונטית לצורך העניין, או בין תרפיית השדה לאזור הגאונות? כולנו גאונים. פשוט אתה גאון מטורף. גם אני גאונה. גם מי שמקשיב לנו גאון. אנחנו צמצמנו את הגאונות שלנו למרכיב השכל או הרגש או הרוח. באה תרפיית השדה ועושה ערבוב ואומרת, אם אתה כיורם גלי, אם מי שמקשיב לנו עכשיו, נהיה בסנכרון, בתדר זהה, בין מי שאנחנו ברוח, בין הנשמה שלנו, שהיא כל הזמן מדברת אלינו, תקראו לזה אינטואיציה, בין החשיבה שלנו, הצד המנטלי, בין הגוף שלנו, הגוף מדבר, כן, גישות כמו פוקוסינג, SE ואחרות, אבל כל זה צריך להיות באליינמנט לראש, לחשיבה ולצד האנרגטי. אנחנו קוראים לזה בתרפיית השדה מחוללים, מחולל הגוף, מחולל האנרגיה, מחולל התודעה הלוקאלית, מחשבות, רגשות, כן? והאנרגטי, המנטלי, הגוף והנשמה. כשהגאונות שלנו מתבטאת שאנחנו מסונכרנים בין המחוללים האלה. כן, אני שנים, אני חייבת להודות, הייתי רק בראש. מרגע לידתי כביתו של רואה החשבון, הייתי מכוונת לוגיקה, והלכתי בכל המסלול הרגיל הזה. רק כשהתחלתי לערבב, להכיר, to embrace, להכיל ולאמץ ולחבק את כל החלקים, לא רק לתת להם מקום, לרקוד איתם, להיות ערה להם, לא דרך חשיבה, דרך אותה נוכחות, אז יצרתי קפיצה, ואני אקרא לזה קפיצה קוונטית, כי זה לא אחד ועוד אחד ועוד אחד, פתאום יש ידע שהוא בכלל ממקום אחר, ידע רב-ממדי אינטואיטיבי, וזה יש לכל אחד. הגאונות שלי, אם אפשר כאילו להיות לא צנועה, זה היכולת באמת לארוז כל מיני תחומים יחד, להעביר אותם דרכי ולארוז אותם, הנה קחו, הנה תרפיית השדה וללמד את זה. אז בתחום של אזור הגאונות, את כאילו אמרת את זה בסוגריים, אם מותר לי להגיד, אז חובה, לא רק מותר, בהחלט כן. ידע במובן הזה כל אחד מהי התרומה הייחודית שלו בהיבט שבו הוא עוסק. את אמרת קודם שיש לך איזו דוגמה שאת יכולה לתת כדי להמחיש דרך מישהו או מישהי, אז כדי כן. לתת אפשרות להבין איך זה נראה, או איך אפשר להבין את מה שאת אומרת בחיי היום-יום. אז אולי באמת אני אשתמש בדוגמה אקטואלית לימים אלו, שממש רק אתמול בקליניקה הגיעה אישה, כמו שכולנו בימים האלה ככה באנרגיה ממש ממש נמוכה, מוצאת את עצמה מגוללת ברשתות. אין, באמת לא, אני בכוונה מביאה את הדוגמה הזאת כי היא כל כך שכיחה ונמשכת, המילים שלה מעל ויתר על המידה לכל מיני דיבורים קונספירטיביים, ומה שהיא רצה זה להחזיר את הכוחות
אליה, לא להישאב לסביבה רק ולהגיב אליה, זה כבר תוספת שאני אומרת. והפלטפורמה, שאחת הפלטפורמות במרחב הטיפולי נקראת Think Space. זה מרחב פיזי שיש עליו את המחוללים שהזכרתי קודם, כן? המחולל הנשמתי, מחולל התודעה, האנרגטי של הגוף. ברגע שהיא עמדה על מחולל הנשמה, עלו שני אירועים משפחתיים שהסתירו ממנה מידע. אחד מוות של הסבא, השני מצב בריאותי לא פשוט של האימא, שגילתה בדיעבד, הסתרת מידע. כן, אנחנו זוכרים את הקטע של הקונספירציה, המשיכה בלתי רגילה החוצה, מחלק כוחות. היא עוברת ממחולל הנשמה למחולל השדה, ושם עולה בכי. היא מבינה שהיא קולטת במחולל השדה גם אנרגיות של הרבה מאוד אנשים סביבה, שהיא מחזיקה את האנרגיות האלה. אז היינו מחולל הנשמה, ופתאום בשדה היא קולטת שיש לה כמו תפקיד לשמור על כולם, להחזיק את האנרגיה, אנחנו עושים שם עבודה. וככה היא עוברת, אנחנו עוברים לגוף, היא מרגישה עומס בלתי רגיל על הכתפיים שלה. כשאנחנו מנסים להבין מה זה דרך מחולל הנשמה, אני לא רוצה להלאות בפרטים, היא קולטת מצב של התעמרות בבית ספר. בסופו של דבר, כשהיא עומדת במקום הסינכרון, היא מרגישה קיול, היא מבינה שהמקור לחרדה, מעבר לזה שאנחנו נמצאים בתקופה אובייקטיבית שכזו, המקור שלה הוא מקור עברי, זה עלה כהרף עין מהיר, ההחלמה והריפוי, מה שיצר זה התנועה בין שדות שונים, בין ממדים שונים של הוויה. התנועה הזו יצרה סוג של ריפוי, הפנים של צבע הפנים השתנה. זה דוגמה אחת מיני רבים שרק ההכרה והסינכרון והריקוד בין הממדים השונים שבתוכנו יוצר גם ריפוי וגם קפיצה למקום חדש. תוך חצי שעה היא פשוט יצאה מכאן אחרת. אני מספרת את זה לא כדי להלל לשבח, כן, כן, לא, אלא חשוב. להגיד באמת שאנחנו היועצים הארגוניים, המטפלים, המאמנים, זה כלי מאוד פשוט, נגיש וזמין, שיכול להיות בכל מקום, ואנחנו נחולל את השינוי פשוט ברגע, דרך ההבנה שאנחנו יותר ממה שאנחנו נראים. אז את ציינת בקטע הזה למישהי שבאה לקליניקה, ואז אני, במילים שאני מכיר, אז את עוזרת בכך שאת מטפלת או מחוללת לה או אצלה דברים, ואני שואל, האם זה משהו שאדם יכול לעשות לעצמו? כלומר, האם את בשפת יום יכולה לטפל בעצמך עם הידע שיש לך? תראה, כל הסיפור של המחוללים עלה בתקופת הקורונה, שדיברו על מחולל חמצן. ומחולל חמצן, חלק מהעניין הוא שנכון, מספיקה נשימה, אפילו קטנה אחת, שהיא מתחילה להניע את המערכת. המערכת לא תפעל אם לא יהיה הדבר הקטן שיחולל אותה. לכן, בתרפית השדה שאנחנו לומדים, המחולל הוא גם so called המטפל או איש הטיפול, וגם הלקוח, או האדם שמגיע אלינו, הם שניהם מחוללים. אחד אולי מתחולל, אבל צריך את שניהם כאן. ברגע שאני ערה לזה, שמי שאני זה גם התחושות בגוף, וגם אני שואלת שאלה, אוקיי, התחושה הזו, או הרגש שעולה, התחושה שעולה כתוצאה מכך בגוף, מה המקור האנרגטי של זה? מפעם, מה הנשמה מנסה להגיד לי? מה האינטואיציה עכשיו לוחשת לי ביחס לזה? ואני מרפה רגע, ואני נמצאת בסטייט אוף מיינד מאוד נקי מחשיבה, התמונה עולה. יש פה המון טראסט שכל המידע נמצא בתוכנו מסביבנו. אז בהחלט כן, כשאנחנו באים פתוחים ומבקשים לא לחשוב, לשחק עם רבדים שבתוכנו, עם המחוללים, התשובות יגיעו דרך הפוקוס הזה במחוללים, דרך התנועה, פשוט היוריקה מגיעה, לא רק כהבנה, אלא כשחרור אלקטרומגנטי.
אני יכולה גם להניח כמובן יד על הגוף, ואני בהחלט משלבת תהליכים אנרגטיים כשצריך, והם הרבה יותר אפקטיביים ככה, זה תמיד טוב, אבל התנועה הזאת בין המכלול מחוללים היא דבר שהוא נגיש לכולנו. פשוט לשים לב, מה הנשמה מבקשת להגיד לי? רק לשאול, זה יעלה לבד. מה אני אה, מבקשת לשחרר כמחשבה? לסמוך על הדבר היותר גדול, לשאול שם שאלה, לדעת שאני רוקדת במכלולים האלה, זה כבר יוצר הבדל. למי כדאי להכיר את זה? למי כדאי, אה, חוץ מאשר התשובה הקלאסית הידועה לכל אחד? למי בכל זאת כדאי, תקשיב, השיחה הזאת מוקלטת, כן, מה שנקרא ודאי. read my lips, עוד 15 שנה בערך, זה יהיה common knowledge, זה כל אדם, אנחנו נעלה לזום עם הבורד, אנחנו נעשה רגע קיול בין כולנו, אנחנו נסתכל על רשתות, לא רק באינטרנט, רשתות אלקטרומגנטיות, הכל יהיה, אוקיי? אני אומרת את זה. אבל כרגע, כדי ליצור את מכפילי העוצמה הזאת ואת ההבראה, את הריפוי הקבוצתי, זה אנשי טיפול, כן, אני מדברת על אנשי טיפול כפסיכולוגים, פסיכיאטרים, אני חושבת שגם אנשי רפואה, וגם אנשי טיפול, כמו מה שנקרא אלטרנטיב, משלים, שרוצים להוסיף שכבר יש להם את הפן האנרגטי גופי, אבל רוצים לעבות את זה לבן אדם, לראות אותו קרב ומדי. כמובן יועצים ארגוניים, מי שלומד אצלי זה יועצים תעסוקתיים, יועצי קריירה, אנשים שלמדו תטא הילינג, NLP, אוקיי? כן. בואו אז, נתחיל אז, בנו אז, ונפיץ את אז זה להתחיל הלאה. בנו, אז להתחיל בנו כרגע, בדוגמאות שנתת, אני מבין שנכון לעכשיו, זה בטח ישתנה, זה יותר במה שנקרא אחד על אחד. יועץ נועץ, מטפל מטופל, מאמן מתאמן. אז לאו דווקא מי שלומד, באמת בחלק מהלימודים זה בעצם קורס שנתי, לימודי תרפיית השדה, ההכשרה היא להיות מנחה של הסינק ספייס, מה שתיארתי קודם זה מרחב פיזי, עם צבע, ציור, צורות גיאומטריות, כשהמנחה של הסינק ספייס הוא מנחה אחד על אחד והוא מנחה של קבוצה. ההנחה היא שאדם אחד עובר את התהליך הזה, כל מי שנמצא בשדה עובר את הריפוי בעצמו, אוקיי? ובעצם ההכשרה היא גם להיות מנחי מרחבי סינק ספייס. אז זה בהחלט, בטח להנחיית קבוצות אנרגטית אחרת. אוקיי, חשוב, כי עד עכשיו חשבתי שזה יותר במסגרת מצומצמת, אז זאת אומרת זה משהו שאדם יכול... את יודעת, אני חושב על זה שכרגע אנחנו יותר, בטח בהשראתי ובמבנה של השרשרת, אנחנו משתמשים במילים. אני שואל אותך שאלות ואת עונה לי. אני תוהה איך זה היה נראה אם היית עונה בלי מילים, אוקיי? כאילו, מה היה עובר? מחשבות, תחושות, אנרגיות? קודם כל, אני רגע עוצמת עיניים בכוונה, כי רק מעצם השאלה, אני שמה לב איפה היא מהדהדת. היא מהדהדת לי כאן, אני ממש מרגישה אותה. יופי. בא לי לחייך, יש משהו שמתרחב אצלי. אני לא חייבת לענות, אני חשה את התחושה הזאת. אני יכולה להגיד לך פשוט בדוגמה קצרה וקונקרטית, אני עובדת עם מנהלים בקליפורניה ובסיליקון וואלי, ואחד מהם דיבר על איזושהי חוויה במשא ומתן פחות טובה. ועברנו ודיברנו על הילד הפנימי, ואני פשוט רואה את הלב שלו מבקש ממני התייחסות. עכשיו, אני לא עשיתי ככה, עשיתי מתחת לשולחן, לקחתי את זה, כן, שמתי את הלב בין שתי כפות הידיים, ופשוט שלחתי לו אנרגיה מעולה. טרנס-אטלנטית ללב שלו. ואז הוא אמר, וואו, אני מרגיש חום אדיר, פשוט אחרי שנייה, חום אדיר בלב, משהו נפתח, הוא הזדקף. ואני יופי, פשוט יופי של העליתי את המחשה. הידיים ואמרתי, אוקיי, מיסטר איקס, כן, תראה מה קורה, אני איתך, זה נכון, זה קורה עכשיו. אז זה לא חייב להיות עם מילים, זה יכולה להיות עם כוונה.
אם היה לנו עוד חצי שעה היינו מדברים על כוח הכוונה ביצירת מציאות. אז היום דברים שהם כבר מדידים, כוח הלב, שדה הלב ביצירת מציאות. מעולה. אז למבקשי הבסיס המדעי זה מאוד מאוד מגובה וטוב שכך. אנחנו מתקרבים, יש לנו זמן, אבל מתקרבים לסיום. את יכולה לסכם בכמה נקודות מה חשוב שמי שמאזין לנו ומי שצופה בנו ייקח איתו? Mm. קודם כל, לדעת, לקלוט, להבין, לאפשר שמי שאת ומי שהנחה זה הרבה יותר גדול ממי שאתה חושב שאתה. ממש ברגע הזה המציאות היא כמו שכבות של שוורצוולד, עוגה. המציאות הפיזית זה רק שכבה אחת, יש המון מציאויות. עצם הפתיחות לזה והבקשה לקבל עוד אינפורמציה כבר מתחילה ליצור איזשהו שינוי לקראת מה שנקרא to become the bigger you. אז אם אנחנו רוצים לחולל שינוי, לא מספיק לדעת או לתרגל אותו by the book. אנחנו צריכים to become, להפוך להיות הפאבריקה, המארג של הדבר. כי האנרגיה לא מבינה עברית, תפיסות השיטות, היא מבינה שדה, להפוך להיות הדבר. ולחיות מתוך שאלה, מתוך קסם, מתוך wondering, מתוך תהייה של מה עוד מעבר לרגשות שלי, מה עוד מעבר למחשבות. בסקרנות כזו, זה פתח נפלא לדלת הזאת של מרחב קסום, של עוד אפשרויות ועוד אפשרויות. אני עדיין לפני סיום, אני רוצה קודם כל להגיד שאחד הדברים שאני קולט כרגע, מדברי הריכוז בנקודות שלך, זה הכוונה של אנשים, שוב, מילים שלי, את השתמשת, the bigger you. זאת אומרת, כאילו, אתה יכול להיות אתה, ובוא תכיר מי אתה וכן הלאה, אבל אתה יכול להיות אתה הגדול יותר. ומי ש... לא יודע אם להגיד, נשמתו, מחשבתו, רגשותיו, מושכים כל התשובות לשם, נכונות. כן, יכולים ללכת. אני רוצה נכון. לעשות משהו מיוחד, אני רוצה להגיד כאילו כאמירת סיום, ואז נשאיר איזה דקה למה אומרים אחרי שמסיימים. אז קודם כל אני רוצה כבר עכשיו להגיד לך תודה רבה. תודה רבה על הנכונות תודה, להגיע, תודה תודה לך. רבה על לתרום, והזדמנות להציץ לתחום הזה של תודעת קוונטים, תרפיית שדה. אני מסמן לעצמי לעשות רשימה של היכולות המבריקות שלך שבאו לידי ביטוי כאן, וזה בטח יהיה שיעורי בית שאני לוקח לי. אחד הדברים שאני רוצה לציין, שאני לוקח מהמפגש, זה שבמרכיבים של אזור הגאונות, אם ציינתי 3, אז זה מאוד מתחבר לעשות את מה שאתה אוהב לעשות. כלומר, איפה אני יכול להשתמש בזה, זה לא פוסל את שני המרכיבים האחרים, אבל אני אומר, זה המקום שבו הייתי לוקח את זה בעיקר, כי שם אפשר גם לחוות, לא רק המושג הידוע של זרימה, flow, אבל יכולים לחוות את הדברים גם בלי מילים. אז זה אחד הדברים שככה אני לוקח כרגע מהשיחה. יש לנו עוד חצי דקה או משהו כזה, נניח שאנחנו עוצרים עכשיו, זהו, סיימנו, תודה רבה, יאללה ביי. מה את יכולה להגיד בראייה בדיעבד כל עוד שאנחנו עדיין כאן בפנים? וואו, על מה? תעזור לי. איך את, התייחסות לשיחה שהייתה כרגע. אנחנו קודם נעשה כל את זה בטח השיחה גם אחרי, הייתה, אבל תראה, אם אני רגע מדברת מהמיקרו למקרו, מהשיחה היותר כללי, יש את המילים, יש את השאלות, יש את הנושא, יש את ההכנות, יש את הזמן, ויש את כל מה שמעבר לזה שהוא מאוד מאוד נוכח. כלומר, אם אני עכשיו, אותם טינגלינג שעכשיו אני מרגישה בידיים, שזה אומר משהו. פעם הייתי מאוד חושבת ראש, איך זה נשמע, להתכונן. כשאני בפלואו הזה, בזרימה, הגוף נורא נורא מהר משדר לי את האותות. אוקיי. אוקיי? כשאני מרגישה את אותו וורטקס, אז
אל תקלו ראש, כשאתם מרגישים את הבטן שלכם מתכווצת, את המקום שלכם מתרחב עם אדם מסוים, מול שיחה, מול האפשרות, נורא מהר המוח יגיד לא, לא, לא עכשיו, מה, יפה. המצב כזה ובקיצור, וכזה. והיינו, לכו עם זה, כי יש בזה הרבה הרבה תבונה, הגוף יודע הרבה מעבר למה שהראש חושב. ואני מוסיף על זה, ובזה סוגר, זה מתחבר אצלי באזור הגאונות לתחום של זמן איינשטיין, לעומת זמן ניוטון. אז זהו, עדיין בזמן ניוטון סיימנו. תודה רבה, אלה. וואו, ואיינשטיין מחכה, הוא קורא אצלנו בפינה, אני רואה את זה. תודה, תודה, יורם, היה לי לעונג. תודה.